וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב בפתח האוהל כחום היום. אברהם אבינו, נגלה אליו השם יתברך, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, ומבטיח לו הבטחות, כנראה עומד להבטיח לו הבטחות. אברהם אבינו רואה שלושה ערבים הולכים ברחוב, במדבר, אומר לקדוש ברוך הוא, חכה רגע, הולד, אני רגע רץ להביא את השלושה ערבים. יש פה מושג, יש פה מוסר השכל מאוד מאוד גדול. אברהם אבינו הוא אבי האומה, הוא זכה להמון הבטחות, הוא זכה להמון דברים, שאדם מן המניין לא זוכה בהם. ותמיד אתה שואל את עצמך, מה אני אמור לעשות כדי להיות משהו מיוחד? משהו מיוחד, כל אחד רוצה להיות משהו מיוחד. אם זה, אתה יודע, אלו שמביאים את הפרנסה הביתה, 10,000 שקל כל חודש. וכל פעם סופר את השקלים כדי בסוף החודש לקבל את משהו, להגיע, מה שנקרא, לחלקל את המשפחה. בעבודה שלו לא תמיד מרוצה, משפחה שלו לא תמיד... אני רוצה להיות מיוחד, אני לא רוצה 10,000 שקל בחודש, אני רוצה 30. 30,000, שיהיה לי ככה ברגוע, אתה יודע, לא להיות עשיר גדול, אבל שהבית מתנהל בשקט, בכליות. המיוחד הזה של אברהם אבינו, יש פה משהו מאוד עמוק וחשוב לכל אחד לדעת. איפה יש יותר כבוד? לדבר עם בורא עולם, או לרוץ אחרי שלושה ערבים ולהזמין אותם ולהשקיע בהם לכל אחד עגל? כל אחד עגל. כאילו, עשיתי פעם חשבון לשון, יש בזה באיזה 2 קילו לפחות בלשון של פרה. בדרך כלל אני זוכר בתור ילד שאמא שלי הייתה עושה לשון בחגים, אז זה היה מספיק להרבה אנשים. למה? 3 ערבים, אתה שוחט להם 3 עגלים, תן להם לשון אחד, חלק את זה ל3, זה בסדר גמור. תוסיף לזה קצת חומוס, טחינה, סלטים, קצת פיתות, הוא יהיה שבע. הוא שחט 3 עגלים. כל אחד עגל, למה? כדי שיהיה יפה לו בצלחת. איפה יש יותר כבוד? תחשבו רגע. לדבר עם בורא עולם? איפה יש יותר תהילה? איפה יותר כיף? לדבר עם הקדוש ברוך הוא, או לרוץ אחרי 3 ערבים? כולם מבינים שלדבר עם הקדוש ברוך הוא הרבה יותר כיף. יש בזה משהו הרבה יותר מעניין. ואברהם אבינו עזב את זה. הוא הלך לערבים. הוא הולך להכנסת אורחים. אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יהיה איתך מיוחד? אתה צריך להיות מיוחד. אתה לא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, תן לי ג'ומו, תהיה אני חופשי, חופשי, חופשי. אבל אני, מה שאני חייב אני עושה, מה שאני לא חייב אני לא עושה. אני בא שעה וחצי בשיעור, פעם, פעמיים בשבוע, כשהרב יגאל מגיע. חוץ מזה, אני מספיק, הרב יגאל לא מגיע, אני לא פה. אין בריר, הכל בסדר, מאמי. מה תבשל, ככה תאכל. אתה לא רוצה להיות מיוחד? אתה עושה מה שנוח לך? הקדוש ברוך הוא עושה מה שנוח לו. אתה רוצה להיות כמו אברהם? תתחיל לעבוד, אחי. תתחיל לעבוד. לעבוד זה אומר, אל תעשה את מה שנוחה. תעשה גם כשאין לך חשק, כשאין לך כסף בזה, כשאין לך כבוד, כשאשתך צריכה עזרה. ואתה, יאללה, תסתדר, עזוב אותי, תסתדר. אבל היא במצב לא מי יודע מה, היא עכשיו לא מרגישה טוב, היא בלחץ. ואתה הפנדי כזה יושב בבית והיא לא מבקשת ממך עזרה. כל בסדר, כל בסדר, אתה לא רשע. אבל אם אתה לא תקום עכשיו ותעזור, הקדוש ברוך הוא לא יקום ויעזור לך ממה שאתה רוצה מעבר. מידה כנגד מידה.